בחומר שלנו, שזה בעיקרון המשך של אופטיקה גאומטרית, עוד היום אנחנו נדבר על... נשתמש אופטיפה עדיין בעזרת גיאומטריה, ונראה כמה נספיק היום. אני רוצה לדבר, אנחנו דיברנו כמה אלמנטים אופטיים, כמה רכיבים אופטיים ואיך הם משפיעים על מהלך הקרניים. זה מה שאנחנו עושים למעשה באופטיקה גיאומטרית, זה השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו. ואני רוצה, יש איזה אולי שתי דוגמאות נורא נורא פשוטות לפני שאני אמשיך הלאה. בואו נראה עד כמה האינטואיציה שלכם טיפה הסתדרה עם מה שדיברנו עליהם עד עכשיו. ושתי דוגמאות נורא נורא פשוטות שאני חושב שאתם צריכים לדעת אותן די בקלות. אז הדוגמה הראשונה מדברת, נגיד שיש לי תווך, בסדר? ובצד אחד יש N1, בצד שני יש N2. זאת אומרת, תווך שמפריד בין שני... סליחה, יש שני טווחים שכל אחד מסוים על ידי מקדם שבירה אחר. ואני אצייר כאן איזשהו ציר, ואני אגיד לצורך העניין שקרן יוצאת מהנקודה על הציר, פוגעת בזווית איזשהו תטא אחת עם הניצב למשטח, ומה שקורה בשלב הבא היא נשברת. לצורך העניין אני אצייר כאן איזשהו תטא שתיים שיותר גדולה, אבל זה לא באמת חייב להיות. יכול גם להיות תטא יותר קטנה, תלוי ביחסים כמובן בין מקדמי השבירה. בסדר? ועכשיו השאלה היא, אני עומד כאן, כל אחד מכם עומד כאן, בסדר? שאלה נורא נורא פשוטה, עומד כאן, בסדר? השאלה שאני הולך לשאול אתכם עכשיו היא, מי שעומד כאן, מאיפה הוא יחשוב שהגיע קרן? שאלה נורא פשוטה. מההמשך של הקרן, נכון? כן? נכון? אני חושב שהקרן יצאה מכאן אם אני עומד כאן, אין לי שום דרך אחרת לדעת שזה לא המקרה, נכון? מה המשמעות של זה למשל? שאם ראיתי איזשהו אובייקט, איזשהו עצם, במציאות הוא הרבה יותר רחוק, במקרה הזה מה אני אראה אותו? הרבה יותר קרוב, בסדר? אוקיי, זו דוגמה אחת. תלוי מה, כן. למה אתה תראה אותו דווקא על הקו שהיא שאירה? משם מגיעה הקרן. השאלה מאיפה אני אחשוב שהגיעה הקרן? הקרן תמיד תהיה המשך. לגבי גוף, זה נכון, זה עוד לא לגמרי נותן את התשובה לגבי עצם, אני אתן לדוגמה אחת שאת השנייה שיותר מדברת על זה, אני כרגע מדבר על קרן, מאיפה הקרן הגיע, בסדר? אז זה נכון שבשביל גוף, מה שאני צריך לעשות, צריך להסתכל על כל הקרניים שיוצאות מאותו גוף, ואז לבנות לעצמי את השרטוט כזה עבור כל הגוף, בסדר? ואז אני יכול לראות בדיוק מאיפה הגיע הגוף, אנחנו נתעסק עם זה. אבל קרן אחת, אם אני יודע שקרן אחת יצאה מכאן, אני אחשוב שהיא יצאה מנקודה יותר קרובה, זה אולי השפה יותר נכונה להגיד, במקום שהיא יצאה מכאן, בסדר? והמשמעות של זה אחר כך לגבי באמת גדול קטן, אנחנו נראה עוד מעט. וזו באמת השאלה הבאה שאני רוצה לשאול אתכם. שאלה מאוד דומה, מקרה מאוד דומה. נניח שיש לי עכשיו איזשהו... תוך כאן תלוח. נניח שיש לי עכשיו איזשהו שני... זאת אומרת, יש לי כאן תווך עם N1 לצורך העניין, באמצע כאן N2, וכאן שוב נגיד N1. בסדר? ועכשיו אני רוצה להסתכל על זה בעיה דומה לזה. אני רוצה להסתכל על, למשל על שתי קרניים. זה אולי קצת יותר דומה קצת. נגיד, יש לי כאן שתי קרניים, שאחת יצאה מכאן, לצורך מהנקודה הזאת והתקדמה לכאן, והשנייה יצאה מכאן והתקדמה, נגיד, לכאן. בסדר? ובואו נשאל את עצמנו, אם אני עומד כאן, זה שאני מספיק גדול, אני יכול לראות את שתי הקצוות, זה עיניים, כן? שעיניים שלי מספיק גדולות, שאני יכול לראות את הכל, אז השאלה היא עכשיו מה אני אראה. בסדר? אז עוד פעם, כמו שקודם, אני צריך לצייר את הניצב, כאן, ותלוי, ונגיד עוד פעם, שנגיד שהזווית כאן יותר גדולה, בסדר? שתי קרניים. כן, מקרה נורא נורא פשוט. כשכן דיברנו על קרן אחת, עכשיו בוא נדבר על שתי קרניים, ותווך שיוצא מכאן. אתם יודעים מה יקרה בסוף, אגב? מישהו יודע? בואו נראה שנייה. אז בואו תראו. אז כן, אז הקרן הזאת למשל, בטח לא לגמרי סימטרי, אבל אני אשתדל שזה יהיה כמה שיותר סימטרי. נגיד לצורך העניין גדלה מכאן לכאן, וגם הקרן הזאת כמובן יקרה בדיוק אותו דבר, נכון? ותלך יותר למעלה. ואז עוד פעם אני צריך לצייר כאן את הניצב, ומה יקרה עכשיו? כמובן, הקרן הזאת חייבת להגיע, זאת אומרת, לצאת באותו קרב, באותו זווית שנכנסה, נכון? מה? כן, כי אנחנו חוזרים ל-N1, בדיוק. אם אני חוזר לאותו N1,
אז כמובן שהזווית שאחרי התווך חייבת להיות בדיוק אותו זווית. אז אני אצייר כאן את ההמשך של הדבר הזה, ומשהו כזה. אוקיי? אז גם כאן... סליחה, והזווית הזאת אבל היא יוצאת מכאן כמובן, כן, סליחה. בסדר? זה מה שהתכוונתי לצייר. בדיוק, נכון. אז גם כאן, ואני צריך לצייר כאן את הזווית היותר קטנה, וכאן. אוקיי? ומה שבאמת יקרה, זה בדיוק כמו שהתכוונתי לצייר, שאם הקרן הייתה אמורה לצאת כאן... תלוי במקדם, תלוי עכשיו מה קרה, זה תלוי במקדם השבירה, אם N1 יותר גדול או יותר קטן מ-N2. יקרה גם, תופעה כאן תהיה הפוכה, זה בהתאם אם הקרן כאן הייתה, אם הזווית כאן הייתה יותר גדולה, או יותר קטנה, אם הזווית גדלה דווקא נראה עצם יותר גדול. זה יגדל. אני לא יודע, נכון, אני עוקב אחרי המקור של הקרניים, אבל מה שיקרה כאן, הקרניים יצאו בזווית הרבה יותר גדולה. וצריכה לא יותר גדולה, ההמשך של הקרניים יותר רחבים מאשר בכניסה. אם היה לי כאן איזשהו קרן שהעובי שלה הוא כזה, בסדר? שהעובי שלה הוא מכאן לכאן, אחרי שהיא תעבור דרך התווך הזה, אני אראה קרן יותר רחבה. זה מה שיקרה, זה מה שרציתי להגיד בסך הכל. אם אתה תמשיך בקיצור של מה שאתה רואה, נכון. זה נכון שהזווית פתיחה שלהם עכשיו... לא, הזווית היא אותו זווית. לא, הזווית היא אותו זווית כמו בכניסה. הזווית היא אותו זווית. נכון? כי חזרתי לאותו תווך, הזווית היא אותו זווית. אם אני אמשיך, זה נכון שמה שיקרה, אני אראה אותה יותר קרוב. הציור שלנו זה מדויק. הציור אף פעם לא מדויק, כן. זה תמיד בעיה לעשות על הלוח, בסדר? כן. הגוף, לא, הזוויות, שנייה, הזוויות אותן זוויות. אז אתה תראה אותו קרוב יותר? אני אראה אותו קרוב יותר. לא, אתה יכול לסמן את הזוויות בבקשה? איזה זוויות? שהם אותן זוויות. כן, לצורך העניין זה, המקווקו לצורך העניין, זאת היא תטא, וזאת היא תטא. וזאת היא תטא. מה? וגם זאת, כן, גם פה זה תטא, חייב להיות, וגם פה זה תטא, חייב להיות תטא. וגם פה זה תטא, הזווית הזאת היא גם תטא. המסקנה הייתה שיש שתי קרניים, שהמרחק ביניהם היה כאן, כזה, המרחק כאן ביניהם, מה שאני אראה, אם אני עומד כאן, יותר גדול. למה? כי הזווית כאן הייתה כאן, במקרה הספציפי הזאת, ש-N2 דאג לזה שאני אהיה יותר גדול. אז במקרה הזה, יש כאן פתיחה, ונפתח הרבה יותר מהר ממה שהיה נפתח אם לא היה את התווך הזה, ובאמת לכאורה אם אני אסייר כאן, מה שאני עושה, אני פשוט לא רוצה לצייר את המשך הקרניים כי היה יותר מדי קווים פה, אבל האובייקט באמת כמו שנאמר פה יותר קרוב במקרה הזה. אני חושב שהאובייקט היה יותר קרוב ממשהו באמת. קרוב? כן. קרוב וגדול. לצורך העניין כן. כן. בסדר? אני אטעה. אני אטעה. במקרה הזה, מי שמסתכל משם, זה לא טעות, כי זה מה שאני רואה, אבל זה האפקט של מה שעושה התווך הזה. בסדר? אז היה ככה, יש לו ממש שתי דוגמאות קטנות בסיפור הזה, כן. כן. אפשר להניח שככה בצפות מהטלסקופ ובאמת? לא, לא אפשר, אנחנו נדבר על טלסקופ. אבל זה זכוכית מגדלת. זה לא זכוכית מגדלת. גם זה לא. מה? מה? לא, אם אני אקח פה, לא, כי זה לא, כי... אני אסביר בדיוק איך עובד זכוכית מגדלת, אבל זה לא זכוכית מגדלת. אני מנסה שנייה אינטואיטיבית, למה המרחק הזה גדול מעיד על קרוב? לא, זה לא עומד, אני צריך... מה שקורה כאן, אני אחשב את הזוויות, אם תחשבי כאן את ההמשך של הזווית, איפה שהן מגיעות, את תראי כאילו שהיא יצאה מכאן. בסדר? ואז תחשבי שהאובייקט יותר קרוב. זה הסיפור. זה לא זכוכית מגדלת. אנחנו נדבר על זכוכית מגדלת בנפרד. זה לא אפקט של זכוכית מגדלת, זה לא בדיוק מה שאני דיברתי כאן, זה לא בדיוק מגדיל דמות, אבל זה לגבי המקרה הספציפי הזה, זה מה שזה עושה, זה גורם לזה שאתם תחשבו שהקרן הייתה הגיעה למקום קרוב יותר. אנחנו נדבר בדיוק מה אגב טלסקופ עושה בקורס הזה, איך עובד מיקרוסקופ. אל תשכחו, טוב, אני אדבר על זה כשנגיע לשם. אל תשכחו את זה, תשכחו מה שאמרתי שם, נדבר על זה כשנגיע לזה. לא, כן. נכון. ובוא לא המשכתי את מה שרואים. אז לא המשכתי, אמרתי, כי אני לא רוצה שיהיה יותר מדי קווים פה על הלוח, אבל... אבל מה שרואים זה לא... מה שאנחנו מדמיינים, זה לא מה שאנחנו ממשיכים... כן, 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 כן. וזה יצא יותר קרוב. וזה יצא, חוץ מהחוסר דיוקים שלי כאן, זה אמור לצאת יותר קרוב. לא, אבל למה המשכת את הקרן הזאת? אני חושבת להמשיך את הקרן שיותר
לא, זה הקרן ש... לא, לא, זה לא, זה לא הכוונה. זה הקרן שמגיע, אני צריך להמשיך את זה כאן. זאת הקרן שאני אראה, ואני צריך להמשיך אותה. אתה רוצה שאני בכל תעשה את זה? ככה. כן, אז במקרה הזה הזווית, הזווית כאן יותר קטנה. לא, דווקא כן, הזווית כאן יותר קטנה. הזווית, לא, הזווית הזאת היא אותו זווית כמו זאתי, רק המקום כאן שונה. בסדר? הזווית הזאת היא אותו זווית, אני פשוט לא רוצה לצייר יותר מסובך פה על לוח, אני לא רוצה לצייר את זה. צריך להמשיך את הקרן. תצרי לך את זה, תצרי לך את זה. ההמשכה הזאת לא אומרת כלום. לא. בסדר? אפילו יותר פשוט. ההמשכה הזאת לא אומרת כלום. רק רציתי להראות שיש הבדל. מה שרציתי להראות זה שבעיקרון, שאם לא הייתה תווך, הקרן הייתה ממשיכה לכאן. ואם התווך, אז הקרן תמשיך במקום אחר. היא תצא במקום אחר. יש למעשה הסחה למעשה של הקרניים. זה מה שקורה כאן. זה בסך הכל שרציתי להגיד, שיש כאן הסחה, הדבר הזה עושה הסחה של קרניים. בסדר? עכשיו, למה זה לא זכוכית מגדלת? כי זה יבוא, ההגדלה תקרה רק במקרים האלה שציירתי כאן, שיש כאן שתי זוויות כאלה. אם היו כאן שתי נקודות שמגיעות אותו מקום, זה לא היה קורה, נכון? ולכן זה לא עובד כזכות מגדלת. זה, ההגדלה כאן קרתה כי, כי קרן אחת הלכה למטה וקרן שנייה הלכה למעלה. זה בדרך כלל לא המצב. אתם רוצים שכל הקרניים יגדלו, נכון? וזה לא תנאי פה בזכות מגדלת, ולכן... זה בכלל לא עושה... זה לא זכות מגדלת. אז אני צריך לעשות פה את ההמשך, אני לא רוצה לצייר פה יותר מדי. ההמשך פה פשוט ההמשך. לצייר את ההמשך, מה שיוצא. לא, מה זה... לא, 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 רגע, שנייה. קטן, מה שאתה רואה, פה אתה רואה, לא, לא, לא. אתה פה תראה, אתה תראה כמה שאתה תראה את הקטם שלך, זאת אומרת, אם זה הקטם, יש לך כאן מלא מלא קרניים, כאן הקטם יותר גדול מאשר כאן. אתה תחשוב שזה יצא מיותר קרוב. זה הדבר היחידי שיקרה. זה יצא מיותר קרוב. כן, כן, כן. כן, יצא כביכול מיותר קרוב, כן. אני פשוט לא רוצה, אני יודע שאני פשוט, הציור פה לא יצא מדויק, בגלל זה אני אפילו לא מנסה לעשות את זה, בסדר? אבל נכון, אתה תראה יותר גדול ואתה תראה כאילו זה יותר, יותר קרוב, בסדר? אז פשוט תצרו לכם בשקט את הציור הזה. זהו. שאלה, מה? זה פשוט סוף מבטא, כי כאן זה באמת נראה כאילו הרבה יותר קרוב אליך, אבל אני המשכתי את הקרניים ופשוט נראה שזה גוף יותר גדול. מה זה גוף יותר? זה לא הגוף, אני לא דיברתי פה רק הרגע, אני דיברתי רק על דבר אחד, שאם כאן היה לך כתם אור שהוא בגודל הזה, בסדר? כאן הכתם הזה יהיה יותר גדול. אז זה הדבר היחידי שאמרתי, בסדר? לכאורה מה אני אחשוב, שאם היה לי כאן איפה, אני אחשוב שזה יצא מנקודה יותר קרובה. בגלל הזוויות, המשך של הזוויות, צריך להסתכל על המשך של הזוויות. בסדר? צריך להמשיך את ההמשך של הזוויות, ומשם אני... ההמשך של הזוויות... עד שאני מגיע לנקודה. כן, אותו קו. בסדר? אוקיי. אבל עוד פעם, הנקודה היחידה שרציתי... עוד פעם, נחזור על הנקודה. מה שרציתי להגיד כאן בסך הכל, בסדר? שאם כאן היה לי כתם אור שהגודל שלו הוא כזה, כאן יהיה כתם אור יותר גדול. בסדר? זה הכל. הבנתם? הבנתם זה? הבנתם את הנקודה הזאת? הבנתם? זה מה שחשוב, אוקיי, יפה. אבל גם בלי השבירה הוא היה יותר גדול. לא! זה בדיוק, לא, הוא היה יותר גדול, אבל אם השבירה הוא יותר גדול מאשר שהוא נהיה... כן, כן, נכון, הוא גדל כי יש כאן זוויות, אבל אם השבירה הוא כביכול גדל יותר מהר. זה הסיפור, בסדר? זהו, לא כביכול, הוא באמת גדל יותר מהר. זה כל הסיפור היה. אבל זה בתור שאני מסתכל אותו. כן. אז הסתכלתי על שתיים. כן, סתם, אני יכול להסתכל, רציתי שתראו שהדברים האלה עובדים ומה קורה כאן, בסדר? לא, לא, ברור שאם אני רוצה לקבל איזושהי תמונה מושלמת, אני צריך להסתכל על כל הקרניים, לא על שתי קרניים, בסדר? בשביל זה הסתכלתי על שתיים. בשביל זה הסתכלתי על שתיים, אבל יש פה, אנחנו נגיע, כשנדבר על הדמות ואיך מה בדיוק רואים, אנחנו נדבר על זה. שם לא מספיק להסתכל על שתי קרניים. בסדר? יפה. עוד שאלות או שאני יכול לעבור הלאה? חשבתי שזו דוגמה נורא פשוטה. בסדר. אוקיי, עכשיו אנחנו נמשיך ונדבר על משטחים כדוריים, שזה טיפה יותר מסובך. אוקיי, משטחים כדוריים.
בסדר. אז משטח כדורי זה משטח כזה, עכשיו אני לא זוכר אם עשיתי לאיזה כיוון ציירתי כאן, ציירתי בציור כיוון הזה. אוקיי, אז משטח כדורי בעיקרון זה, אנחנו נדבר על משטח כזה, שמפריד בין חומר בתווך N1 לתווך N2. בסדר? זה המשטח הכדורי שלנו. וכמו שדיברנו עבור מראות, למשל, שהיה תווך כדורי, אז ברור שגם במקרה הזה, יש הבדל בין תווך שהוא כדורי, או כמור או כאור, לעומת תווך שהוא ישר. ואנחנו נדבר פה בחלק הזה, אנחנו נדבר רק על מה שהצגתי קודם, זה קירוב של זוויות קטנות, או מה שאנחנו נקרא בקורס הזה, לפחות בחלק הזה, להגיד זוויות קטנות, זה נקרא גם הקירוב הפארקסיאלי. אז אנחנו נניח, כן, קירוב פארקסיאלי בכל מה שאנחנו נעשה כאן, כלומר, כל הזוויות קטנות, וזה בהכרח אומר שהרדיוס גדול. יחסית למרחק מהציר. בסדר? אנחנו תמיד נהיה, מה שלא נעשה, אנחנו תמיד נהיה מאוד קרובים לציר. בסדר? למה? כי כל מה שאני מדבר עכשיו, תקף לשם. אם אנחנו רוצים לעשות דברים אחרים, אז צריך לעשות דברים אחרים, ואני רוצה ללכת למקרה הפשוט. כן. אם יוצא שקירבתי זוויות קטנות, והזווית שמצאתי היא נגיד גדולה. לא טוב. לא טוב. אז הקירוב התקף. אני לא יכולה, לא, אבל זה אומר שאני לא יכולה להניח זוויות קטנות, כאילו... ברור, נכון? אם יצא לך שיצא לך שהזווית גדולה, שתי אפשרויות. אוקיי. מי שיודע? אז כן. אז הוא לא היה רחוק מהמציאות, זה נכון. תראו, כן, אז מסתבר שאם אני ממש רוצה ללכת לפי חוקי הגיאומטריה, בסדר? אז באמת צריך להיות, אנחנו תמיד אומרים שעובדים בחוקי הטריגונומטריה, הכוונה בזוויות קטנות זה שטנגנס תטא ו... סינוס תטא, אני יכול להחליף אותם בזווית, בסדר? זה המתמטיקה הישרה ומתי זה באמת תקף. בסדר? עד כאן. זה מתמטיקה, אם אני רוצה ללכת לפי החוקים המתמטיים. מסתבר שמישהו יודע מה סינוס הזווית של 30 מעלות? חצי, נכון. מסתבר וחצי יש שם, אוקיי, שחצי זה מספר קטן או חצי זה מספר גדול? תלוי. תלוי, נכון, בדיוק, תלוי. מסתבר שאם רוצים לחשב, אפילו עד סדר גודל של 30 מעלות, 45 מעלות זה קצת מוגזם, אני חושב. גם שאלה לפעמים גם מה רוצים. כמעט תמיד, בכל המקרים הפרקטיים, עד 30 מעלות, הקירוב הזה עובד לא רע בכלל. תהיה סטייה פה. בסדר? זאת אומרת, גם אם אתם עושים, תחשבים ל-30 מעלות, תהיה טיפה סטייה מהתוצאה המחושבת ומדויקת. ברוב המקרים הסטייה כזאת תהיה, שזה לא ישנה יותר מדי. נכון. זה תמיד מה רוצים לעשות. אם רוצים לחשב לאן מגיע הקרן, מסתבר שהקירוב הזה לא כל כך רע ברוב המקרים. כי בסופו של דבר השאלה היא, באופטיקה, בפיזיקה בכלל, אבל באופטיקה בפרט, השאלה היא איזה, מה יכולות, כמה אני יכול להבחין בין זווית אחת לזווית שנייה. אם תעשו חישוב וקיבלתם שהזווית היא 31.4, ואני אחשב וקיבלתי 30.2, אבל הרזולציה הזוויתית שלי 5 מעלות, האם אני יכול להפריד ביניהם? התשובה היא לא, בסדר? ובאמת השאלה האמת בסופו של דבר מה רוצים, זה נכון? ברוב החישובים מסתבר שעד סדר גודל של 30 מעלות, די בשקט אפשר לעבוד עם הקירובים האלה, אוקיי? תשובה מספיק גרועה? מקווה. אז אגב, מה שמסתבר, יש פה נקודה מאוד מעניינת, שברגע שהקירוב הזה נשבר, אז עדיין אפשר לעבוד, כמובן, אבל מסתבר שהקירוב הזה, כשהוא נשבר, זה כל כך גרוע המצב, שאי אפשר לעבוד בכלל עם אופטיקה. ברוב, יש תחום נורא קצר שהאופטיקה כמיים תעבוד. גם אופטיקת גלים, הקירובים שאנחנו נעשה שם, כמעט כולם נשברים די מהר. יש תחום נורא נורא קטן שבו הקירוב הפארקסיאלי לא עובד, ועדיין אפשר לעשות חישובים בלי לחשב ממש משוואות מקסוול מההתחלה ואת כל הזה המלא. זאת אומרת, אין כמעט קירוב אמצעי, זה משהו שהוא תופעה מעניינת. בסדר? אבל היא קיימת. והקירוב הזה הוא קירוב מאוד מאוד חזק באופטיקה. אבל הוא חזק במובן שהוא יעיל, לא במובן שהוא קירוב שהוא מחמיר. הוא לא יחסית, בהרבה מקרים הוא טוב. כן. מה? אין שם. יש אפשר, טוב, האופציה השנייה זה ללכת לכל, בסוף אנחנו מדברים פה על גלים. אז תמיד אני יכול ללכת למשוואות מקסוול, לפתור את הכל מההתחלה. בסדר? אנחנו עשינו באמצע, אתם זוכרים בשיעור הראשון, שחישבנו שם קיבלנו משוואת גלים. אז הסיטואציה שבה הקירוב הפארקסיאלי לא עובד, ואני עדיין יכול לפתור משוואת גלים בלי ללכת ממש לחלק מה... בלי להשתמש בחלק... אם להשתמש, מהנחות שהשתמשנו שמה, שלקבל ממשוואות מקסוול את משוואות הגלים, התחום הזה הפיזיקלי של הפרמטרים נורא נורא קטן. בסדר?
ומסתבר שהוא בדרך כלל לא עושים את זה. וזו הסיבה. יש מקרים מאוד מסוים שכן, לא אגיד שלא. אבל בהרבה מאוד מקרים, ברוב המקרים, המצב הוא אגום ברגע שאי אפשר לעשות קירוב פרקסיאלי. אגום במובן שצריך לחשב חישובים קשים. בסדר? לאו דווקא אופטיקה גיאומטרית, אפשר אופטיקת גלים גם תעבוד, בסדר? גם באופטיקת גלים אנחנו נעשה קירוב פרקסיאלי. אתם תראו, כשאנחנו נחשב דברים. אוקיי. בסדר. אז עכשיו, כמובן, השאלה שאני רוצה לשאול את עצמי, אני רוצה לראות מה קורה לקרן שתצא מהנקודה פי 1 ותגיע לנקודה פי 2, שפי 1, אמרו לי לא להשתמש באדום, נכון? זה אחד הצעים שאתם לא רואים ב... בסוף אני אזכור או שאני אעלים את זה. כן. אז אם אני מצייר כאן, למשל, את ה... זה לא חייבת לגמרי הציר המרכזי, כי אמרתי לכם, יש כאן קירוב פרקסיאלי, ואני אעשה לציר המרכזי, כי זה מספיק קרוב. קרן שיצאה מהנקודה פי 1 פגעה איפשהו כאן במראה, נכון? לא במראה, סליחה, במשטח. כדי לדעת איזה זווית הייתה, אני תמיד צריך לצייר את האנך למשטח שהוא ילך. ומה זה יהיה, כמובן? זה הרדיוס, בסדר? נכון, רדיוס תמיד... יפה, שתי נקודות. מתוך 2.5. יפה מאוד. כן. ועכשיו, אני לא זוכר איך ציירתי את זה בציור שלי, אם זה יותר גדול או יותר קטן, אני חושב שתמיד אני אוהב צייר את זה יותר גדול. כן, אז הקרן תלך נגיד לכאן, זה לא כל כך, זה לא כל כך משנה, אבל תלך נגיד בזווית יותר גדולה, היא תלך לכאן. הנקודה הזאת אני אקרא לה פי 2. והשאלה שתמיד אפשר לשאול, זה אם זאת הזווית תטא 1, וזאת הזווית תטא 2, אז בהנחה שאני יודע מה היא תטא 1, מה תהיה תטא 2? נכון? שאלה... וכמובן, שבמקרה הזה עוד שאלה אני יכול לשאול, זה אם אני יודע את המרחק, אם זאת, אם המרחק כאן הוא Z1, והמרחק הזה הוא Z2, מה יהיה הקשר בין Z1 ל-Z2? נכון? זה בערך מה שאני יכול לשאול כאן. זה גם בערך אותה שאלה. מה? זה לא בערך אותה שאלה. מה זאת אותה שאלה? זה נכון שגיאומטרית, זאת אומרת, מבחינה גיאומטרית אני יכול לעשות אותם שלבים כדי לענות על השתי שאלות האלה. זה דווקא יתרון, לא חיסרון. כן. בסדר? נכון. ברגע ש... בסדר, טוב, בסדר זה להבין את המערכת. אתה יכול להגיד, בוא, להבין את המערכת, אם אני רוצה לדעת, השתי דברים מעניינים כאן, זה הזווית והמרחק, זה הדברים שאני יכול לשאול. אז כמו שקודם אמרתי, זה קירוב פרקסיאלי. בקירוב פרקסיאלי אני לא צריך לשאול את עצמי בדיוק מאיפה זה מגיע, כי אני מזניח את הרדיוס. זאת אומרת, מבחינתי הדבר הזה כל כך גדול, הרדיוס כל כך גדול, שהדבר הזה כמעט ישר. בסדר? אז אף פעם אפשר את זה על לוח כמו שצריך, אבל עד כמה שאפשר, אשתדל לעשות את זה. אוקיי. החיתוך בין הזה לי מובן, קצת הסימטרי לנקודה שבה הם נפגשות הקרניים. מה? החיתוך בין הזדים? בין הזדים. לא, מה זה החיתוך? הכוונה שהמרחקים מאיפה נמדדים? מה השאלה? אז אמרתי, זה לא כך משנה. בקרוב זה תמיד אנחנו ניקח את זה כמרכז של המשטח. אבל זה לא משנה, כי כל המרחק הזה הוא אפס. בגלל שהרדיוס נורא גדול. אפקטיבית זה כמעט ישר. בסדר? בגלל שאנחנו בקירוב של זוויות קטנות. אתם איתי? אם מישהו לא הייתי, אז תגידו. טוב, אני אסמן את הזווית הזאת להיות בתור תטא 0. ועוד מה שאני אעשה, אני אקרא לגובה הזה, אני אצלם פה איזה צבע, רק אני צריך פה סימנים, אני... של החישוב, אני צריך את הגובה הזה, הגובה הזה שאיפה שהיה המרחק בין הקרן למרכז, אני אסמן אותו בתור X. בסדר? וברור שה-X הזה הוא זהה לשניהם. אז מה שאני יכול מיד די מהר לדעת, זה שקודם כל שתטא 0 שווה ל-X חלקי R. נכון? זה קל, זה כולם יודעים, נכון? זה הזווית בין הרדיוס לבין הציר האמצעי, המרכזי. פה. תטא 0. הכל זוויות קטנות, מה? רגע שנייה.
כן. שווה לפעמיים, שתיים, רק אם פי שתיים על האחות, על ה... אני לא אמרתי ש... רגע, לא תכנסו לי מילים לפה. אני אגיד לך בדיוק... אוקיי. ולא, כן, זה רק מקרה נורא ספציפי, כן. מה? לא שמעתי אפילו מה, כן. אתה חושב שאני כל דבר שומע, אני לא תמיד שומע את הכל. טוב, אז אני אסמן, באמת שיהיה לי כאן, אני אסמן את הזווית הזאתי, כאן, את זאתי להיות תטא 2 פסיק. נכון, תטא 2 פסיק זה הזווית למעשה שהקרן יוצאת מהמשטח, ואת הזווית הזאתי להיות תטא 1 פסיק. זווית הפגיעה במשטח. אני יודע, צריך טיפה ריכוז פה, זה שעה מאוחרת, יום חמישי. בסדר. קצת גיאומטריה ביום חמישי, זה אף פעם לא מזיק. כל חומר של כיתה ט'. אוקיי. גם יש כאלה שלמדו את החומר הזה בכיתה ט', אני חושב. כיתה י', סליחה, נכון, שכחתי. מה יש להגיד פה על מערכת החינוך? אני לא אגיד, כי מצלמים אותי עכשיו. שלא ינזפו בי, כן. טוב, אוקיי. עכשיו אני אשתמש טיפה במשולשים, ומה שאני יודע, אני יודע שאם אני משתמש כאן במשולשים, אז אני... אגב, זאת אומרת, אני אזכיר לכם שההסכם שלנו היה, אני קצת אתעלם מזה כרגע, אבל, כי זה סבך את החישוב שלי, אבל תזכרו שתמיד אני לוקח, בגלל שהקרן הזאת הולכת כלפי מטה, היא נשברת, אני צריך תטא 2 פסיק ותטא 2, אני עושה שניהם מינוס, יש להם ילד צריך להם סיבון מינוס בסוף, בסדר? כי זה ההסכם שלנו, אם קרן מצמד כלפי מטה, אנחנו צריכים לקחת אותו במינוס, בסדר? אבל בואו... אם הקרן מקווה, אם הקרן שלי מצביעה כלפי מטה... גם אם הייתה... זה לא, שלא, קרן זה כיוון. זאת אומרת, הקרן הולכת לכיוון הזה למטה, מתחת לציר הסימטריה, נכון. זאת אומרת, גם אם הקרן הייתה יוצאת מכאן, זה עדיין היה מינוס. הקרן הולכת למעלה, לכן לוקח אותה כפלוס, והקרן הזאת היא למעשה הולכת למטה, ולכן ההסכם צריך להיות במינוס. אז אני כרגע לא רושם את זה, כי אני רוצה לעשות טיפה עבודה עם משולשים, אבל בסוף צריך לזכור בראש שזה צריך להיות מינוס. בסדר? כי זה ההסכם שלנו. לא מסיבה, אין לזה משהו מתמטי או פיזיקלי, אלא המשמעות היא שההסכם שלנו זה הלך למטה, ולכן אם אני רוצה לשמור על זה, אז אני צריך לשמור על זה. בסדר? אז בסוף צריך לזכור את זה. אוקיי. אבל עכשיו, מה שאני כן יכול להגיד זה שתטא 2, שאני ארשום את זה ככה, אני אעשה בשתי שלבים. תטא 0 כמובן שווה לתטא 2 פסיק ועוד תטא 2, נכון? מסכימים? מה שמיד אומר, ש... או לא, ככה, אני רוצה לרשום את זה ככה, עם חץ, שדווקא אני רוצה לבטא תטא 2 פסיק, קצת העברת אגפים, יהיה שווה ל-x חלקי r מינוס תטא 2. אה? כי פשוט הצבתי את התטא 0. לקרניים. עכשיו, בגלל זה אמרתי, בגלל זה אני משתמש כרגע במשולשים, אז אני אשים את זה בסוף. אני צריך לזכור את זה בראש. בגלל שאני רוצה לעשות את כל העבודה עם המשולשים, אני כרגע לא אתייחס לזוויות האלה כמינוס, אבל אם הייתי רוצה, צריך לרשום בכל מקום כאן מינוס, אני לא עושה את זה. טוב, תטא 2 לא נחשבת. בוודאי שכן. תטא 2 נקרא תא, לא? שתיהן, כי קרניים, גם הקרן שיוצאת וגם הקרן הזאת, שתיהן בזווית כלפי מטה. זה ימשיך הלאה, נכון? בסוף הקרן תמשיך. לא תעצור כאן. בסדר? ואני צריך לדעת אם היא עולה כלפי מעלה או כלפי מטה. זאת אומרת, בנקודה הזאת, הכיוון של הקרן, הזווית אומרת לי, אם הנקודה הזאת שאני מסתכל עליה, אם הקרן תמשיך כלפי מטה או שאתה רוצה לעלות כלפי מעלה. אם היא רוצה לעלות כלפי מעלה, זה פלוס. אם היא רוצה לרדת כלפי מטה, זה מינוס. זה הסכם. אין פה פיזיקה פה, זה רק הסכם. בסדר? רק הסכם, אני ראיתי, אני פה, כדי לא להרבה בין המשולשים לזה, אני אשאיר את זה כאן, אבל אני זוכר שצריך עוד מינוס. בסדר? כי אחרת אנחנו נסתבך, כי מצד אחד עושים משולשים, מצד שני הסכמי הסכימן, זה רק יסבך אותנו. בסדר? אבל זה אם אני עושה את המשולשים, זה מה שקורה. באופן די דומה, מה שאני יכול להראות, אני כמובן יכול להראות שתטא אחת... כן, תטא אחת בדיוק. תטא אחת פסיק, תג, כן, שווה בדיוק לתטא אחת ועוד גם, x חלקי r. כשזה הדבר הזה, זה כמובן x חלקי r, זה פשוט תטא אפס. נכון? משולשים. בסדר. מה עוד נשאר? מה עוד אני יכול להשתמש? נשתמש בחוק סנל. עכשיו נשתמש בחוק סנל.
כי מה אני יודע מחוק סנל? אני יודע ש-N1, תטא 1 פסיק, צריך להיות שווה ל-N2, תטא 2 דג, נכון? מה? לא, כן, מה? רק רגע. רגע. רגע, רגע זה בסדר. נכון? פשוט. יופי. אז מה שנשאר לנו עכשיו זה רק להציב את זה ואת זה, את שתי המשוואות, כאן. נכון? ונקבל משוואה שאני רוצה לקרוא למשוואה מספר 1, אם תציבו את זה וטיפה אלגברה, מה שתקבלו זה שתטא 2, עוד פעם בערך מוחלט. אמרתי, בעיקרון בכל מקום שכתוב כאן, בכל מקום הייתי צריך לשים כאן, אני פשוט לא רוצה, בכל מקום שצריך להיות תטא 2 או תטא 2 פסיק צריך להופיע עם מינוס, בסדר? בכל מקום אבל. או לעשות את זה ככה שזה גם בסדר ובסוף לזכור שצריך להיות מינוס. פשוט עשיתי חוקים שמשולשים, אז משם בגלל זה לא לקחתי. זה רק סימון או שאם אני מוכן עכשיו אותו על הצד שאני משתנה? לא, לא, סימון. אז הוא תמיד יהיה את המינוס? כן. כאילו אני אצטרך אותו בין המשוואה או יהיה את המינוס? כן. זה סימון. כן, זה לא משהו שאתה יכול לחבר או להחזיר, אתה לא יכול לעשות עם זה אלגברה, זה סימון. אתה לא עושה איתו אלגברה. זה מה שסמן אותו עכשיו בעלי. כן, רק שתהיה ברור לגבי זה. כן. כן. המשוואה מספר 1, אני אסתכל על הערך המוחלט של תטא, 2, שזה הזווית, וכל כך, היא צריכה להיות במינוס. בסוף זה צריך להיות מינוס. N1, ערך מוחלט של N1 חלקי N2, תטא 1 מינוס N2 מינוס N1 חלקי N2, X חלקי R, ערך מוחלט, וכמו שאמרתי, הסימן צריך להיות מינוס. הסימן צריך להיות מינוס שמצביע על כך שהקרן מתקדמת כלפי מטה. כן, זה, מי שמפריע על המינוס, מלבל אותו, יכול לרשום בסוף, ורק שרשום בסוף שמבין איפה הכיוון. בסדר? אין לי בעיה עם זה. בסדר? זה מה שיוצא. כמובן בתנאי שהזוויות כאן, אין כאן משהו כמו החזרה של חזרה מלאה או משהו כזה, אבל אנחנו מניחים שהזוויות כאן מספיק קטנות ולא קורה דברים כאלה. ואין דבר כזה כאן. אוקיי. טוב, מה עוד אני יודע? אז אגב, על השאלה הראשונה איפה תהיה, מה תהיה הזווית, מה היחס בין הזווית בכניסה לזווית ביציאה, אני כמעט עניתי. זאת אומרת, הוא תלוי כמובן איפה פגענו. זאת אומרת, אני צריך לדעת איפה פגענו. אם אני יודע איפה פגענו ומה הזווית הכניסה, אני יכול להגיד, וכמובן מה מקדמי השבירה, אני יכול להגיד מה הזווית ביציאה. טוב, ועכשיו בואו נראה מה היחסים בין המרחקים. למה בעצם אני צריכה לסמן את המינוס? אין עניין של למה. למה המציאו את זה? אם אני אספר לך את כל ההיסטוריה, לא, צריך להצביר איזשהו הבדל בין למעלה ולמטה. זאת אומרת, צריך לחפש איזשהו סימן להגיד מי... אני בסוף, זאת אומרת, כשאת מסתכלת על מערכת... זה משהו חודר. לא, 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 זה מה הולך למטה, איזה קרן תלך למטה ואיזה תלך למעלה, זה המינוס. פלוס הולך למעלה, מינוס הולך למטה. אני חייב לה איכשהו לסמן את זה, אז... אחרי טוב, מינוס. זה לא מבחינה פיזיקלית, זה משהו. אז זה מה שאני אומר, זה בדיוק הנקודה, אין פה באמת דרך, זה אחד הסיבות שקצת מבלבל, באמת אחד, בדרך כלל כי אין איזה באמת דרך פיזיקלית, חוץ מאשר, זאת אומרת, לעשות את כל האינטואיציה, לחשב את כל הדבר, את כל הדבר הזה, ולראות איפה הקרן הולכת, ואז לפי זה לראות אם צריך להיות פלוס או מינוס. בסדר? אין לי איזה, במובן הזה אין פה עניין של, כן. אוקיי, איפה היינו? כן. תמשיך הלאה. אני רוצה להזכיר לכם למצוא את היחסי בין המרחקים, כשמשום מה לא יודע למה, זה לא Z כאן כמובן, זה Z1, מה מחקתי את זה? זה Z1. אוקיי. אז טוב, מכאן זה נורא קל, כי מה שאני צריך עכשיו לעשות זה להשתמש בקירוף של זוויות קטנות, גם עבור הזוויות תטא 1 ותטא 2, אני יכול לרשום שתטא 1 שווה ל-X חלקי Z1, ותטא 2 שווה ל-X חלקי Z2, נכון? בזוויות קטנות. מסכימים? כן. מעולה. בסדר. אז מה שאני יכול לעשות עכשיו, זה להמשיך הלאה.
למעשה נמשיך הלאה וללכת עוד פעם חזרה לחוק סנל, למעשה לכאן, ולבטא את כל הדברים האלו, או למעשה לחזור לכאן. כן. מה שאני יכול לרשום כאן זה ש-N1 כפול X חלקי Z1, לא? ועוד X חלקי R, שמה שכתוב לי כאן, אם תשימו לב, זה פשוט מאוד תטא אחת פסיק, בסדר? נכון? זה פשוט תטא אחת פסיק. וזה שווה ל-N2 כפול אותו דבר בדיוק, X חלקי R מינוס X חלקי Z2, שמה שכתוב כאן זה תטא 2 פסיק. ובהנחה שאני יכול לצמצם ב-X, שהוא לא 0, אני אצמצם ב-X, ומה אני מקבל? נקודה מספר 2. מקבל ש-N1 חלקי Z1 ועוד N2 חלקי Z2 שווה ל-N2 מינוס N1 חלקי R. בסדר? מעולה. אז מפה אני גם יכול לדעת, אם המרחקים הם ככה וככה, במרחק לפני הוא Z1, ונתן הרדיוס, ומקדמי השבירה, אני יכול לדעת מה מהמרחק ש-Z2, שבו המרחק Z אומר, זה מתי הקרן חוצה את הציר המרכזי במקרה הזה. וזה כמובן לא תלוי בגובה, בגובה הפגיעה. זה מה שיצרנו כאן. אני יכול לעשות טיפה יותר מזה, אני יכול להמשיך הלאה. כולם איתי? מה? שקיבלת, אין שום תלות בתטא 1. נכון. כאילו גם אם היית משנה את תטא 1 וה-Z2 היה נשאר אותו דבר. כן. כן. אתה רואה? אין לך רואה? כן. חוק סנל בעצם לא משנה מה צורת המשטר, הוא תמיד עובד. כל עוד יש לך N1 קבוע פה ואין שם קבוע כאן. חוק סנל מדבר תמיד על הזוויות בניצב... בניצב למשטח. מה? כן. עכשיו, אל תשכח שלקחנו פה קירוב, וזה גם עולה לשאלה שלך, זה נכון רק בקירוב פרקסיאלי. בקירוב שהוא לא פרקסיאלי, כל הסיפור הזה נופל. בסדר? בהבדל, נגיד, למשטח שהוא ישר. לא, אם המשטח, אז המשטח הזה הוא כמעט, בפועל הוא כמעט ישר. נכון? כי הקרן, כי הרדיוס נורא נורא גדול. אז זה התיקון למעשה הכי קטן שיכול. חוק סנל, הדבר היחידי שמעניין אותו זה זוויות יחסית למשטח. אף אחד לא אמר לך מה מצורת המשטח. זה ברור, כן? זה ברור שהזווית, זאת אומרת, תטא אחת פסיק ותטא שתיים פסיק בעיקרון תלויות בגובה. אבל זה לא השאלה שאני שואל. בסדר? זה לא השאלה שאני שאלתי את עצמי. זה לא הייתה השאלה. אוקיי. עכשיו בואו נתקדם הלאה קצת קדימה ונדבר על קרן שלא נמצאת בדיוק על הציר אלא נמצאת טיפה מעל הציר ומה יקרה לקרן כזאת. בואו נתקן ככה הציור הזה. אני עושה את זה בכוונה לאט, אני יודע שחלקכם אולי מכיר את זה, אבל הנה אני רואה שיש פה כל מיני שאלות וזה הבסיס, לא? הדברים האלה זה הבסיס. אז נסתכל על קרן היוצאת מנקודה שנקרא לה P1 של X1 ו-Z1 ומגיע ל-P2 שהיא פונקציה של X2 ו-Z2. אם אני רוצה לצייר את זה, אז אני תרשו לי לצייר את זה ממש לקרב את זה לדבר כזה, לקו ישר. ו-P1, טוב, זה המרכז, P1 זה איזושהי נקודה כאן, זאת P1. הקרן יוצאת בכל מיני זוויות, בעיקרון, נשברות, בפרט הקרן הזאת שעוברת כאן למרכז. זה עדיין כדורי, אבל אני פשוט מסתכל מספיק קרוב למרכז, ולכן אני מצייר את זה כמעט ישר. בסדר? זה עדיין כדורי. בסדר? הסיבה שציירתי את זה ככה זה כי בפועל אנחנו כמעט נמצאים במצב כזה. בסדר? וזאת היא פי שתיים. אבל
כאילו אנחנו כאן כבר יצאנו מההנחה הזאת שהם התרכזו באותה נקודה? יפה. זה כפי שציירת. נכון. זה שציירתי ככה זה נכון. ומסתבר, אני לא אראה את זה. אפשר להראות בעזרת משפט פרמה, בסדר? כל הקרניים הפרה-אקסיאליות, לא כל הקרניים, כל הקרניים הפרה-אקסיאליות מגיעות אותנו. זאת אומרת, הנקודה שמגיע יוצאות מנקודה אחת, תגיע לנקודה שנייה. בסדר? זה לא, אני לא אראה את זה. וזה לא נכון עבור כל הקרניים. זה נכון עבור... לא, לא, זה לא מקבילי, ממש לא מקבילי, איך עוד מקבילי? הקווים נפגשים. לא, זה לא נשבר, זה הציור שלי, זה הציור שלי לא מדויק, זה לא נשבר. זה אמור... לא, זה לא אמור להישבר, זה הציור. זה הציור. זה קו ישר, זה קו ישר, זה לא נשבר. וגם זה קו ישר. השבירה היא רק כאן. השבירה היא אחרת קצת מהסיבה היא שזה... השבירה היא כמובן טיפה אחרת כי זה לא באמת ישר. אבל הם לא אמורים לחזור אם זה מראה מה... זה לא מראה. לא המראה, זה... מה שבא ככה להיות בזווית ישר. זה אמור ככה. הנקודה היא, הסיבה היא ש... תקור רגע, זה לא הדשה הזו, אנחנו עדיין לא אומרים פה הדשה, אנחנו אומרים פה משטח אחד. הדבר הזה הוא לא באמת ישר לגמרי, הוא עקום, בסדר? ולכן בפועל באמת כמעט בכל אזור, יש טיפה זווית שונה קצת מהמשטח, בסדר? וזה מה שמסדר את העסק הזה. אז זה קצת לא כך נוח לראות את זה, אבל זה מן הגדלה של הסיפור הזה. בסדר? הקרן שעוברת דרך המרכז שם, דרך הרבה שצירים, היא נשברת. היא נשברת, כן. בוודאי. אבל זה נראה עכשיו... אז אולי הציור שלי לא בסדר, זה לא. הציור שלי לא בסדר, אני... הציור שלי לא בסדר, מה שלא בסדר זה הציור. בוודאי שהיא נשברת, היא חייבת להישבר. נשברת, וגם כאן נשברת, בסדר? תוך העניין. מה? לא, לא בדיוק, כי זה קצת שונה, כי זה לא ישר לגמרי. זה קצת שונה. כי זה לא ישר, אני ציירתי זה כביכול ישר, כי הרדיוס נורא גדול, אבל זה לא לגמרי ישר. הזווית קצת שונה, כי מה שקובע לזווית שבירה זה הניצב למשטח. ולכן, בגלל שהדבר הזה קעור או כמור, אז זה קצת שונה, זה די קרוב יהיה, אבל גם המרחקים כאן מאוד קרובים מיוחד. אני בכוונה הגדלתי את זה כדי שתוכלו לראות, אבל המרחקים כאן, כל הדברים האלה, ההפרש הזוויתי ביניהם חייב להיות מאוד מאוד קטן. אני לא אחראי על מה שמישהו אחר אומר, אני בקושי אחראי על מה שאני אומר. אמרתי, את יכולה לעשות גם 500 קרניים, בסדר? לא, אין פה משמעות, שתי קרניים רוצים להראות, אפשר להראות שבקירוב הפרקסיאלי אפשר להראות שכל הקרניים שיצאו מאותו נקודה יגיעו לאותו נקודה. כן, אין לי משהו לאותו נקודה. כן, אגב, גם פה אתם יכולים לראות את זה, ש-Z2 יהיו בדיוק אותו Z2. אני מגיע, אפשר לראות את זה מכאן, זה לא תלוי בזווית. אוקיי. ועכשיו, אבל השאלה שאני כן יכול לשאול את עצמי, שעוד לא שאלתי קודם, קודם אני הלכתי לנקודה על הציר, אז לא היה לי מה לשאול, אבל עכשיו הנקודה היא לא בדיוק על הציר, היא קצת מעל הציר, לפני. פי אחד היא קצת מעל הציר, והשאלה היא, איפה תהיה פי שתיים? בסדר? זאת אומרת, אני יודע את x1, זה x1, זה x2. הרמז שאני כבר אומר לכם, כמובן, זה ש... טוב, זה מציור, זה לא יכול להיות משהו אחר, זה שאם x1 חיובי, x2 חייב להיות שלילי, במקרה הזה, בסדר? אפשר לשאול שאלה? אפשר? המעבר ישר בין שני תווכים? לא, זה לא ישר, אמרתי, זה קירוב של התווך הקעור או הכמור. זה קירוב למרכז בלבד, זה לא. אם זה נורא מפריע לכם, אני כן אצייר פה איזה... או שפה יותר מדי שאלות. כן, כן, כן. בסדר? N1, N2. וזה קצת, זה קצת, יש פה שיפוע. פשוט אנחנו נמצאים מאוד מאוד קרוב ל... הרדיוס נורא נורא גדול. בקירוב הזה שהרדיוס נורא נורא גדול. זה היה קירוב פה, בסדר? אז לכן ציירתי את זה כמו שציירתי את זה. כנראה ש... טוב. זה לא היה ברור כנראה. בסדר? בסדר, אז השאלה שאני אשאל את עצמי עכשיו היא באמת... מה מרחק? אז כמובן שבגלל שכל הקרניים מגיעות לאותו מקום, עם איזה הכי קל לעבוד?
הרוב שעובד דרך המרכז, בדיוק. והזאת שתעבור דרך המרכז, אז אני כמובן יכול לרשום, ותרשו לי כמובן בזוויות קטנות כרגיל, אנחנו נרשום ש-x1 חלקי z1 כפול n1 צריך להיות שווה למינוס x2 חלקי z2 n2. והמינוס הוא כאן, אני כבר יודע שזה יצא מתחת ל, מלמטה. בסדר? נכון? מחוק סנל. חוק סנל, כן? זה מחוק סנל, זה עבור הקרן שעוברת דרך המרכז, כן? ובעזרת חוק סנל והנחת זוויות קטנות. בסדר? אבל כולם פונים למטה. מי זה כולם? כל הקרניים. נכון? אז למה יש מינוס רק באחד מהצדדים? לא, לא, אבל פה ה-X זה בגלל המינוס, בגלל ה-X. ה-X פעם אחת חיובי ופעם אחת X שלילי. בסדר? X כלפי מטה תמיד יגיד לי שלילי, ו-X כלפי מעלה יגיע חיובי. בסדר? ה-X זה המרחק. הבעיה פה שאנחנו לוקחים את X כמרחק, ואני צריך אותם להגיד אם זה למעלה או למטה. אז אם הייתי עושה את זה כקורדינטה, אגב, זה לא הייתה שום בעיה, כי הייתם מיד מקבלים את זה, נכון? הייתם שמים כאן את הציר 0, ואז הייתם גם פה, אני רוצה לך, מכניס אותה כביכול ידני, כמובן זה לא ידני, יש לזה סיבה. אוקיי, ומפה אני יכול כמובן לקבל את משוואה מספר 3, וזה פה. שזה פשוט מהמשוואה הזאת, אני יכול לקבל ש-X2 שווה למינוס N1 חלקי N2 כפול X1, Z2 חלקי Z1. אז מה שקיבלנו כאן, זה שכמובן הדמות יכולה, את הנקודה, המרחק אני יכול לגדול או לקטון. יכול לראות את זה כן. פה אני... כמו תמיד. כן, טוב, אני רוצה לצייר את זה דרך המרכז. עם הציור שלי הנפלא. תמיד ככה, זאת תתא אחת וזאת תתא שתיים. אוקיי, אבל אז Z1 לא... איפה Z1 אז? Z1 זה המרחק, תמיד, זה דבר, טוב, כמו תמיד. אז איך זה סיני? זה לא סיני. Z1, מה? X1 חלקי Z1. נו. טנגנס. טנגנס. בזוויות קטנות, נכון? הבנתי, כן. מה? לא, שתיים אתה יכול לקרב ל... אבל לחוק סיני לא לסיני. נכון, כן. עבור זוויות הלא זה לא משנה. סינוס טנגנס וכולם... סינוס טנגנס כולם דומים לתטא. בסדר? אני רק צריך להגיד את זה. כן. סליחה ש... כן. כי זה ברור הסיפור הזה. מה? חשבתי שזה ברור. מה? בסדר? כל הזוויות קטנות, ולכן אני מחליף חופשי בין סינוסים לטנגנס לבין תטא. בסדר? ותמיד אנחנו נעשה את זה כל הזמן, במקרה הזה. קוסינוס אי אפשר, אבל סינוס וטנגנס כמובן שניהם מקורבים לתטא. בסדר. אז קודם כל הקרן, אם הוא, היחס, אתם רואים שיש כאן יחס. זאת אומרת, אם קרן יצא במרחק x1, x2 לא יהיה שווה ל-x1, הוא יהיה תלוי ביחסים בין מקדמי השבירה ובין המרחקים. איך אפשר למצוא את המרחקים? ממשוואה מספר 2, נכון? וכשמוצאים את המרחקים, את היחס בין המרחקים, אפשר לדעת את ההגדלה. מה שעוד אנחנו רואים כאן במשוואה מספר 3, זה כמובן שיש היפוך. אז אני, אין פה דרך אחרת. היפוך יקרה כאן, ואנחנו נראה שהדבר הזה של ההיפוך ימשיך גם בעתיד. בסדר? אז האמת ההיפוך, הסימן מינוס מעיד על מעיד זה, בעין או באלף מעיד? עם עין? לא טעיתי? מעיד. בסדר? על היפוך. והגדלה, אתם יכולים לראות, יש כאן הגדלה. או הקטנה, אבל זאת אומרת, הגדלה הכוונה, אנחנו בפיזיקה, הגדלה מבחינתנו, הגדלה גדולה מאחד תקרא הגדלה, והגדלה שהיא קטנה מאחד, מה שקוראים בשפה החופשית הקטנה. בסדר? מבחינתנו תמיד הגדלה. מה הכוונה? היפוך שמתחת לציר. כן.
תחת הציר. אנחנו אחרי זה נראה מה המשמעות שאנחנו נדבר על העצמים ועל דמויות, גם שם אין איזה משמעות, אבל כרגע זה באמת אומר שהנקודה תצא מתחת לציר. בסדר, עכשיו באמת, כמו ששאלתם אותי קודם, תשימו לב, זה נכון רק עבור קירוב פרקסיאלי, בסדר? אם הקירוב הוא לא פרקסיאלי, אם הזוויות כאן לא קטנות, אני לא יכול להוכיח שכל הזוויות שיצאו מנקודה מסוימת יגיעו לאותה נקודה, בסדר? ואז יש לזה משמעויות אחר כך, כשאנחנו נדבר על הדמיה ועל כל הדברים האלה, איך יוצאים דמות, אז המשמעות של זה כמובן היא הרחבה או טשטוש של הדמות, בסדר? אבל זה מתחיל מכאן, כל הסיפור הזה. אוקיי. בסדר, זה לוקח הרבה זמן יחסית, אבל זה חייב להיות, אין מה לעשות, אי אפשר לדלג על החלק הזה. והשלב הבא כמובן זה לדבר על עדשות. אנחנו נדבר עכשיו על עדשות. עדשות שאנחנו קוראים עדשות ספריות. עדשות ספריות מגיעה מהמילה ספרה, שפירושה משהו בעברית זה משהו כמו כדורי, נכון? אז עדשות ספריות או כדוריות, משום מה אני לא אוהב את הכדוריות, אבל כנראה שזו מילה נכונה. וזה הנושא הבא. איך מורכבת עדשה? אז עדשה בעיקרון מורכבת, יש הרבה סוגים של עדשות, לא סוג אחד של עדשה. יש עדשות מרכזות, יש עדשות מפזרות, יש עדשות שמשטח שלהם אחד חלק, משטח אחר, משטח השני כמור, יש שתי משטחים שתי משטחים כמורים, תמיד אחד מהם חייב להיות או כאור או כמור, לא יכול להיות שלא. בכל המקרים, אלא אם כן יש מזה מקרה אחד ספציפי שנתנו באחד המבחנים, של מקרה שבו מקדם השבירה הקטן שהוא שלילי שמה, אבל זה באמת מקרה נורא נורא ספציפי. מה? מקדם שבירה שלילי, כן, קטן, אין קטן מ-0. מה? נורא ספציפי. אם עוד קטן מ-1, לא? לא, קטן מ-0, כן, שלילי. מקדם שבירה קטן מ-1 זו תופעה אפילו די נפוצה בטבע. מקדם שבירה שלילי צריך לעשות משהו בפי זה. מקדם שבירה קטן מ-1 לא? לא. זה אומר שמירות הפאזה יותר גדולה מירות האור, מישאל? מירות הפאזה יותר גדולה מירות האור. זה מה שזה אומר, וזה לא בעיה. חזרה למה שדיברנו בשיעור הקודם. זה לא הנושא של השיעור. אוקיי. אז אם אני רוצה לצייר את זה, אני צריך לצייר כאן, אנחנו תמיד נצייר את המרכז, ונצייר כאן שני רדיוסים. לצורך העניין, זה למשל עדשה שהיא עדשה מרכזת, שמורכבת משני משטחים כדורים. אני כמובן יכול לצייר את ההמשך של זה. כדור, אז כמה שאני מסוגל לצייר כדור בצורה סבירה. ואנחנו נדבר על המקרה של העדשה דקה. זאת אומרת, אנחנו נניח דקות, כן? אנחנו כרגע נתחיל מדקות. ודקה, הכוונה היא ששתי המשטחים הם קרובים, או שהמרחק בין המישורים הוא זניח. בין המישורים כמורים או כאורים, הכדורים הוא זניח, בסדר? זה תהיה הנחה, זה בדיוק הבעיה שפותרים בדרך כלל ממי שלומד בקורסים מוקדמים, ואנחנו אחרי זה כמובן נרחיב את זה, מי שמודאג, אנחנו לא נשאר בעדשה דקה, אבל צריך להבין את הנושא של עדשה דקה, לפני שעוברים לעדשה יותר מורכבת, נכון? ליותר, יש דקה ויש עבה. עבה זה אומר שהשתי המישורים האלה לא בהכרח צמודים אחד לשני. אני יכול, יש רווח. מי אמר שחיים לעשות עדשה שקרובים אחד לשני? כן, לא. טוב לשאול בבגרות, אבל אם אנחנו רוצים לעשות במציאות, לפעמים צריך עדשה שהיא לא דקה. ואנחנו רוצים לפתור בסוף בעיות. אוקיי, אז אנחנו נניח עדשה דקה, זאת אומרת משמעות עדשה דקה. עדשה דקה היא שאפשר להזניח את העובי שלה. מה? כאילו אנחנו רוצים להזניח את מה שקורה בפנים? כן, אנחנו עושים מזניחים את מה שקורה בפנים, וזה באמת למשל נכון, אחד הדברים שקורים, אנחנו נראות מעט, זה שזווית למשל פגיעה של המשטח הראשון שווה גם זווית הפגיעה של המשטח השני, והגובה שווה, זאת אומרת, כל הדברים הנכונים, בסדר? אבל בפנים יש תווך ראשונה? בוודאי, אז כן. אז בעיקרון, מה שאנחנו נניח, עוד איזה הנחה שאנחנו נעשה כרגע, אחרי זה חופלו אותן טיפה, אנחנו נניח שהתווך כאן הוא N1 בחוץ, ובפנים הוא N2.
בסדר? לא, חייב. אם התווך לא שונה, אז אין עדשה. לא. אה, זה... לא... יש בחור בערך. סליחה, סליחה, זה אין אחד, אגב. אבל אין אחד. אחרת גם זה לא יעשה יותר מדי. לא, חושב שאולי יתבנה מרווח כאילו ריק באמצע. לא, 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 אין. יש... מה שיש כאן בפועל, באמת, מה שעושים את זה, עושים את זה מחומר אחד, שבדרך כלל באור נראה זה זכוכית, שיש נפחים שמגדלים את זה, זה מקצוע שהולך ונעלם בעולם. אבל היו איזה שניים בישראל שגדלו בפולין ולימדו אותם לעשות את זה. אני לא יודע, הם חיים עדיין. יכול להיות שכבר בישראל לא... לא, יש אמת שמפעל לעדשות בצפון. מה? בישראל? שמוכר עדשות. אתם יודעים מה השימוש הנפוץ ביותר של עדשות? העיניים שלנו. נכון? לא, משקפיים. כוונה, לא, העיניים שלנו ברור שזה... לא, אבל... העיניים מגע כאילו. מה? עדשות מגע גם. אני חושב שעדיין... בעולם עדיין זה לא מספיק פופולרי. עדיין... משקפיים יש יותר מעדשות מגע, אני חושב. אבל זה לא, אני לא בטוח. מי שרוצה לבדוק אותי מוזמן. בסדר? אבל נכון, השימוש לראייה, ראייה, בוודאי. בדברים אחרים גם, אבל בעיקר בראייה. כן. הטלפונים סלולריים? יודעת מה, זה נקודה מעניינת. יש סיכוי טוב, יש סיכוי טוב שהיום כבר זה עבר, נכון. טוב, אני כבר מעביר את השיעור הזה כבר כמה שנים, אז נכון. יכול להיות שבאמת אולי טלפונים סלולריים עבר, יש סיכוי. אם אני אשאל כמה אנשים יש טלפונים, בכיתה הזאת היא בטוח, אני ב-100%. אבל אני לא יודע, אולי בעולם השלישי או משהו כזה, יש עדיין, שם עדיין משקפיים מנצחות אולי. אבל גם שם כבר לא בטוח. כן. טוב, מה עוד אני יכול לעשות? אז אני אשים כאן את הנקודה, אנחנו נתחיל מאותו רעיון שהיה קודם, אנחנו נשאל את עצמנו את הנקודה, קרן אור יוצאת בנקודה פי אחד, וצריכה להגיע לפי שתיים. בסדר? היא פוגעת במשטח הראשון, בזווית שאפשר לחשב אותה כמובן, וזה תרגיל שעשינו למעשה עכשיו. נכון? היא פוגעת כאן, יש ברת. גם פה בטח יהיה לי איזה חוסר דיוק עם הציור. ובגדול הולכת כאן למטה עכשיו. אוקיי? וחוצה כאן. בסדר? וכמובן אני יכול להגיד תטא אחת, שזו זווית, הזווית כאן. וזווית תטא 2, שזאת תהיה הזווית של פי 2. מה? יש רק שפירה בעיקרון, אין התקדמות. המרחק התקדמות הזה הוא כל כך קטן שאפשר להזניח אותו. יש רק שבירות, שתי שבירות. בסדר? זה למעשה מה שאני מניח שיש בעצם. איך זה משתקף, אנחנו נראה עוד מעט. בסדר? רגע, בהדשה זה כאילו ישר? לא, זה שבירה, יש כאן שבירה. זה לא ישר אם זה יצא ככה במקרה. לא, בתוך זה הולך ישר, כי זה תותווך. מכאן לכאן? קודם כל זה אנחנו נזניח את המרחק הזה, אבל הוא הולך ישר, כי זה תותווך. זה מה שדיברנו, אם אנחנו נמצאים באותו תווך, ישר. אבל לא מקביל לא. לא מקביל. לא, מה שלפי חוק סנל. בסדר? לפי חוק סנל. בסדר? לא, לא, מה שקורה כאן זה ממש לפי החוקים שדיברנו. זאת אומרת, אם אנחנו עוברים, יש כאן אפשרות או שבירה בגלל שעברנו בין משטח למשטח, ואז צריך לצייר את הניצב, או שאנחנו בתוך המשטח, בתוך התווך, בתוך התווך הולכת בקו ישר. ההנחה שלך שעד השעות הקה אומרת שהגובה Z של שתי הנקודות... נכון. חייב להיות, הוא יהיה אותו Z. לא תוגע, אותו X אני קורא לו, אבל כן. אוקיי. לא, המרחקים את מדברת או הגובה? הגובה. כאן חי... לא, המשמעות של זה תהיה, אחת המשמעויות תהיה שזה יהיה אותו גובה. כן. כן, זה אחת המשמעויות שתהיה של עדשת הקו. כאילו, אני בכוונה ורוצה להראות משהו, בסדר, כן, כן. לצורך העניין, כן. בסדר? אבל זה עניין של סימונים, בסדר? זה לא עניין של... זה, אני אוהב לצייר, אגב, אני אוהב לצייר עדשות ככה. למה? כי זה מזכיר לי שזה... לא סתם קו, בסדר? זה לא סתם קו, זה עושה הרבה דברים. בסדר? ועוד פעם אפשר להגדיר כמובן, אז היא דקה, אז אני יכול להגדיר את Z1 ו-Z2. נכון? הרדיוס הוא אותו רדיוס ששני... לא, לא חייב להיות, לא. לא, לא חייב להיות, אני לא... מה שאני אעשה עכשיו גם נכון, אם לצורך העניין מה שאני הולך לעשות עכשיו, את החישוב יכול להיות נכון בכלל עם הרדיוס השני בכלל הולך ככה. זאת אומרת, אין פה עניין של... לא, הוא לא חייב להיות, אין כאן שום הגבלה על הרדיוס. אז במובן הזה, העדשה לא חייבת להיות סימטרית, היא כן חייבת להיות דקה. אוקיי. כמה זמן יש לנו בכלל לצורך השיעור? בסדר. בסדר. מה עוד אני צריך? אני צריך כאן לסמן
X, כן, ש-X היא הגובה. אני אצמד, הגובה הזה אותם, זה, הגובה הזה X, וכמו שאמרתי לכם, גם זה X, כמו שנאמר פה נכון, מכיוון שאנחנו מזניחים את העובי. אה? זה המרחק. ועכשיו בואו נמשיך. אז איך אפשר, אז השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול את עצמי, זה למעשה, אם אני יודע אותם את כל הפרמטרים, את הגובה X, ותטא 1, מה תהיה תטא 2, בדיוק כמו שעשינו עבור המקרה של משטח 1. נכון? אז מה תהיה הגישה שלי? אז יש כמה גישות לדבר הזה, אבל הגישה אחת שאני יכול לעשות זה לנצל את העובדה שעבדתי כל כך קשה לפני כמה דקות, ולהשתמש בזה, בסדר? אז כן, עכשיו תנו לי רק לראות מה סימנתי R1 ומה R2, שאני לא אתבלבל. עכשיו שהמשטח הראשון זה היה R1 וזה R... כן. זה R... אז זה R1. לא, יש לי פה יותר מיני דברים פה על לוח. אז בעיקרון, למשטח הראשון. מה? אני אצייר אולי עם צבע אחר. אז הרדיוס של הראשון יהיה R1, והרדיוס של השני, וזה יהיה R2. כן, זה יוצא מהרבה יותר רחוק, אני פשוט לא... זה יוצא מהרבה יותר רחוק, כן. זה חייב להיות, אחרת הרדיוס היה קטן. בסדר? זה ברור, זה סתם מיד של... בסדר, רק פשוט שמנו, הרדיוס של המשטח, של המשטח הראשון זה R1, המשטח של השני זה R2. מה נוגע בנקודת יציאה? אני לא מבין מה זה נקודה... הציור פה לא מדויק. לא, R2, סימנת אותו שהוא לא נוגע בנקודת השפירה השנייה. R2 זה הרדיו של המשטח הזה, R1 זה הרדיו של המשטח הראשון, זה הכל. לא, אתה משתמש במשולשים, נכון? לא משתמש במשולשים. אז אתה משתמש במשולשים? כדי שכן, כדי להגיד מה זה R, כן, לא משתמש במשולשים. אז זה הרדיו של R1. לא משתמש במשולשים. אני יודע, אפשר להוכיח לשיעור הקודם, בסדר? כן. בסדר? טוב. אז נשתמש במשוואה 2. חושב שזה ה-2. כדי... 2 זה היה? לא, 1. כדי לחשב את הזווית שבה הייתה פוגעת הקרן לאחר המעבר דרך R1, כן, המשטח הראשון, כן, כמובן אם לא הייתה או לא היה המשטח השני. בסדר? כי אני... הסיבה היא ש... אני אומר את זה כי, טוב, או במשטח השני היה מספיק רחוק, בסדר? אני יכול לחשב את זה. אז אני קורא משוואה מספר 4, אני פשוט משתמש במשוואה מספר 1, מציב. אז פה זה קל. פשוט להציב, אם תסתכלו מה שכתוב שם, תקבלו שתטא שווה, שזה הזווית, שאני, זה הזווית, ככה אני קורא לה, תטא, N1 חלקי N2 כפול תטא 1, מינוס N2, מינוס N1, לחלק ל-N2, X חלקי R1. כן, אבל אחרי זה מיד תגידו לי איך יכול להיות בכלל שיש דבר כזה. זה תטא אמורה להיות הזווית שאחרי השבירה, זאת אומרת, אז, זאת אומרת, מה? זה הזווית, זה לא זווית, זה לא תטא, זאת אומרת, הזווית של... כן, אז פה... טוב, כבר לא סימנתי את זה כמו שצריך, אבל בקורא מה שאני צריך לעשות זה זווית שמקבילה כאן למשטח, מקבילה לזה, זאת אומרת, תטא תהיה משהו כמו הזווית הזאת, זאת היא תטא. בסדר? זאת היא זווית תטא. בסדר, זה הזווית שיוצר את הקרן עם ה...
עם הקו המרכזי או עם, עם כל הנחלו. עם כל מצב, סליחה, כל מקבילו. אוקיי. בסדר, אבל אפשר להשתמש בדבר הזה עוד פעם, נכון? כדי לחשב, אני לא רוצה את הזווית הזאת תטא, מה שאני רוצה זה את הזווית תטא 2. נכון? אז אני אשתמש בזה עוד פעם, כן? ונשתמש שוב, אבל עם המשטח השני, כדי לקבל את תטא 2. כי תטא, מה היא תטא עכשיו? היא בדיוק כמו תטא לתטא 2, היא בדיוק כמו תטא 1 לתטא. כי זו עוד פעם שבירה דרך משטח. בסדר? מה? נכון, והמשמעות הזה היא משמעות שהרדיוס יצטרך להיות או פלוס או מינוס. בסדר? בהתאם להסכם שלנו. אבל חוץ מזה זה יעבוד. מה? תטא זה זווית תמיד שנמדדת בין הקרן לבין ה... בין ה... בין הקרן לבין הציר, הציר הזה, מה כזה. או מקביל אליו. כן. אני תמיד יכול לצייר את זה מקביל לציר הסימטריה. בסדר? אוקיי, אז נשאר לי משוואה מספר 5, תטא 2, שווה ל-N2 חלקי N1 כפול תטא, מינוס N1 מינוס N2 חלקי N1, X חלקי R2 עכשיו. ונכון, מי שאמר פה נכון, ש-R2 ו-R1, אחד כמור, אחד כאור, אני כבר לא זוכר מה אמרתי לכם, מה פלוס ומה מינוס, אני שכחתי, אבל זה כתוב שם איפשהו, ובהתאם לזה זה יהיה, הסימן כמובן יהיה אחר. בסדר? הסימן צריך להיות אחר. אלא אם כן אני אגיד על משהו הדשה אחרת, אבל בהדשה הזאת זה ברור ש-R1 ו-R2 יש להם סימן הפוך. בסדר? זה ברור, וזה, אבל לנוסחה הזאת זה לא משנה. כן. הגודל שלהם, לא הכיוון שלהם. מה? הגודל של ה... כרגע קודם דיברתי בוודאי שאני אומר על הגודל, הכיוון אני צריך להסתכל ולהסתכל על הגודל, בוודאי. לא, המינוס מדבר על כיוון. המינוס מדבר על כיוון. אוקיי, טוב, נמשיך הלאה. יפה, אז יש פה טיפה אלגברה, כמובן, כי מה שעכשיו אפשר לעשות זה להציב, כן? נציב את 4 ו-5, ואז, וברור לכם מה צריך לעשות. במקום שכתוב לי כאן תטא, אני צריך להציב את הביטוי הזה, ומה שאני יכול לעשות, זה טיפה לעשות טיפה כמה חישובים, ואני מקבל שתטא 2, לא הרבה, זה שלוש שורות, אני מדלג עליהן, זה תטא 1 שווה לתטא 1 מינוס x n מינוס 1. סליחה, סליחה, סליחה. כן, פה זה כבר קירוב נוסף. סליחה. כן, אני ארשום את זה. אז תטא 2 נקבל, בלי קירוב. נקבל שתטא 2 שווה ל-n2 חלקי n1 סוגריים. n2 חלקי n1, תטא 1 מינוס n2 מינוס n1 חלקי n2. דבלתי פה? נכון, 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 תודה. n2 מינוס n1 חלקי n, כאן זה לא r2, זה n2, x חלקי r1, מינוס n1 מינוס n2 חלקי n1, x חלקי r2. בסדר? אם לא טעיתי בצבא. ומה שעוד אפשר לעשות עכשיו, N2, כן, N2, כן, N2. עכשיו נניח ש-N1 שווה 1, זאת אומרת אוויר, ו-N2 שווה ל-N, ובמקרה הספציפי הזה אפשר להראות שתטא 2 שווה לתטא 1 מינוס x n מינוס 1 x חלקי r1 לא x, 1 חלקי r1 מינוס 1 חלקי r2 פשוט נגיע לצורה שאתם אולי מכירים אוויר כמובן אומר שמקדם השבירה שווה ל-1 וזה מקרה כמובן יותר פשוט אבל מקרה אגב די נפוץ זאת אומרת המשוואה הזאת היא כאן תקפה לכל תווך המשוואה הזאת היא תהיה תקפה רק עם שהעדשה נמצאת באוויר. עכשיו הבא זה מסמנים 1 חלקי F שווה ל-N מינוס 1 1 חלקי R1 מינוס 1 חלקי R
2. אתם מכירים את הדבר הזה? כן. זה נראה לכם כבר מוכר? כן, זה מופיע במשחק. נכון. זה אומרת כן. בדיוק, זה הגדרה למעשה של מרחק מוקד עבור הדבר. אנחנו לא דיברנו למה זה נקרא מרחק מוקד, אבל זה הגדרה של מרחק מוקד. ככה אפשר לחשב את המוקד. אם אתם יודעים את הרדיוסים של החומר, אתם יודעים שהעדשה נמצאת באוויר, ואתם יודעים בקדם השבירה שלה, אתם יכולים לחשב את מרחק המוקד שלה, אחרי זה אנחנו נדבר על המשמעות של זה. מסמנים. מסמנים את כל הביטוי הזה, כן. מה? כן, ואז באמת נכון. נכון. ואז אני יכול לקבל נורא שלמה שנורא נורא פשוט לנוסחה לתטא 2, ומקבלים משוואה מספר 6, אני חושב 6, כן, שתטא 2 שווה לתטא 1 מינוס x חלקי f. אחלה משוואה, כי משוואה פשוטה. מה זה f בעצם? אנחנו נדבר עוד הרבה על המשמעות של f. אז אנחנו לא נדבר על זה, אבל אם אני יכול, כרגע, אם אני יכול להגדיר את המרחק הזה, שאני יכול לחשב אותו, בדרך כלל זה היה, דרך אגב, שאתם תקנו עדשה, מי שהולך לחנות ויקנה עדשות, אפילו עדשות של מצלמה, היום כבר בהחלט אומרים לכם הרבה מקרים, מה המרחק המוקד שלה. אז לא תמיד אתם תדעו את הדבר הזה, אבל הקשר הזה יהיה נכון עדיין. הקשר הזה היה נכון, למרות שפה לכאורה נראה שעשיתי עבור משהו ספציפי, וזה נכון, דוגמה די ספציפית, אבל תמיד יגדירו את F, שהוא יראה אותו דבר ויעשה בדיוק אותו דבר, ולכן תמיד, תטא 2, כמעט תמיד, המקרים האלה, קירוב פארקסיאלי, כשנמצא באוויר. באוויר? נכון, באוויר. אם זה לא באוויר, אז אני צריך לתקן פה כמה דברים. נכון, לא, באוויר. בסדר? באוויר. אוקיי, נשאר לנו עוד 10 דקות בערך. ובעשר דקות האלה אני מסיים עכשיו מה שצריך. השלב הבא שאפשר לשאול, זה באמת, כמו ששאלנו קודם, קודם כל זה מה תהיה ההגדלה של המצלמה, של הדשה, ומה המרחקים, נכון? מה המרחקים, ועוד טוב, אנחנו נשמש באותו סיפור. אנחנו קודם כל נשאל את עצמנו, למעשה, אם יצאתי מנקודה אחת, איפה יהיה, אם חצאתי את הציר בנקודה Z1, הנקודה שיוצאת, הקרן שיוצאת, חוצאת את הציר ב-Z1, מה תהיה Z2 שבה היא תחצה את הציר מצד שני, בסדר? כמובן שאפשר אחרי זה להחליט את זה לנקודה שהיא לא דווקא על הציר. טוב? אז זה מה שאנחנו נשאל עכשיו, למעשה אפילו בואו נצייר את זה. אז בואו נסתכל, כן? אז שוב פעם, נסתכל על הנקודה הזאת, נצייר את זה שדקה. לא, אין זווית קריטית. הכוונה שלי ככה, יש לנו פי, לצורך העניין, יש עדשה שאני יודע, זווית שפוגעת כאן, עושה מה שהיא עושה, הולכת לכאן איפשהו ופוגעת כאן איפשהו, חוצה את הציר. לא יכול, אפילו לא חוצה, הולכת לך, הולכת מתחת הציר. והיא תלך כאן איזשהו פי 2, בסדר? וזה פי 1. עם x1 ו... x1 ו... z1. כשזה x1, והמרחק הזה הוא z1, והמרחק הזה הוא Z, סליחה, פעם אני מבלבל. המרחק הזה הוא Z2, והמרחק הזה הוא X1. לא, אין פעם שבירה, אין פה שום שבירה, אני... זה תמיד הציור שלי לא... אין כאן שבירה, לא, אין שבירה. אני צריך, כן, פעם הבאה אני צריך לעשות פה... אני לא עושה מצגות, אני לא אוהב מצגות. כשלא עושים מצגות, אז בפאורפוינט נורא קל לעשות קווים ישרים. אין שבירה. אם אין תווך, אם אין מעבר בין תווך, גם אם נראה לכם שיש שבירה, אז אין שבירה. בסדר? זה ההסכם בינינו יהיה. לא חייב להיות. לא חייב. במקרה... לא, יוצאים הרבה קרניים. בוודאי יוצאו ותצא גם קרן מקבילה. אבל לא חייב להיות. עוד שאלה? יש לי פחות מ-10 דקות לנסות להעביר לכם איזה נקודה. אוקיי. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשתמש במשוואה מספר 2. למה אנחנו נשתמש במשוואה מספר 2? כי משוואה מספר 2, תסתכלו, אומרת לכם, אם אתם זוכרים, איפה תחצה, או גם פה, אז באמת אחרי זה אני יכול לדבר פה באמת על קו שהוא מקביל, אם אני רוצה. אם אני יוצא מנקודה
על המישור, נכון? תפתקו משפע מספר 2, איפה יתחצה בחזרה את המישור? אז פה זה בערך אותו שאלה, ומה שאני יכול לעשות, אנחנו נשתמש במשפע מספר 2. כן? ומשפע מספר 2, היא תגיד לנו את הקשר בין Z1 לבין הנקודה שבה תתקבל למעשה, או תתקבל למעשה הדמות, למעשה כמו שדיברנו עליה בסופו של דבר, או הנקודה שתתקבל הנקודה החדשה, בסדר? אחרי הציר. אז בואו נראה. אפשר לרשום N חלקי Z1 ועוד, סליחה, N1 כמובן, אני חוזר חזרה למקרה הכללי, N1, כן, ועוד N2 חלקי Z, ש-Z לצורך העניין, זה כמו שהיה קודם בדיוק, זה, אם אני רוצה לצייר פה את זה, אני אצייר לכם את זה, איפה זה נמצא בדיוק, איפה נמצאת בדיוק Z, אז כן, בשביל לדעת בדיוק איפה נמצאת Z, אני צריך לצייר כאן איזשהו קו מקביל, מקביל, נכון? אני צריך לצייר כאן קו מקביל, ואני צריך לשאול את עצמי, למעשה אותם, יש כאן כאן, ויש כאן איזשהו, בסופו של היום, יש כאן איזשהו שבירה, ועוד איזה קו מקביל. והמרחק Z למעשה אומר לי את המרחק הזה כאן, מן הדמות האפקטיבית למעשה שנוצרת. זה בתור חדשה. אבל למעשה עוד פעם, למעשה הדבר הזה אומר, מה היה אילולא היה לי את התווך השני, אז איפה הקרן תחצה את ה... זה למעשה השאלה שצריך לשאול כאן. זה... יש לנו Z1, Z2 וגם Z? כן. אז זה מה שאני אומר. Z זה המרחק, כלומר אתם תראו בדיוק מה אני מתכוון פה ב-Z. זה לא יהיה גובה. Z... Z זה מרחק, לא. Z זה מרחק שבו מתקבלת... אילו... בדיוק. Z זה המקום שבו הייתי מקבל את הדמות אם היה רק משטח אחד. בסדר? אז איך אני אצייר לכם את זה? אז אני אראה לכם עוד שנייה בציור, אני אנסה לצייר לכם את זה עוד שנייה, אבל כן, אבל אני ארשום Z, זה המרחק בו הייתה הדמות אם הייתה רק, לא, אם היה רק המשטח הראשון. בסדר? אם לא היה המשטח השני. כמו שהיה בדיוק קודם לגבי הזוויות. עכשיו, השאלה היא באמת איפה מתקבלת פה הדמות, ויש פה באמת נקודה מעניינת, אני אראה לכם איפה מתקבלת פה הדמות. האמת שהדמות פה מתקבלת בנקודה, מישהו יודע? אז כן, אז מה שקורה, אז כן, בדיוק כמו שדיברתי קודם, מה שצריך לעשות, צריך לצייר כאן, לא בפנים. לא, היא תתקבל בחוץ, תראו מה קורה כאן. מה שיקרה כאן, קורה כאן דף... טוב, במקרה הזה לא, בסדר, סליחה. מה שיקרה כאן, יש כאן, צריך לצייר את הזווית הזאת, ויש כאן זווית שבירה, שזה הזווית הזאת, הניצב נשבר. זה ילך לכאן איפשהו, נכון? אם אין הדבר הזה... מה? הדשה דקה, אבל כרגע אני מתעלם מהמשטח הזה. נשאל? כרגע אני אומר, ה-Z זה כרגע לצורך היה בלי המשטח הזה. אני מסתכל רק על השבירה מהמשטח הראשון. והשאלה שלי עכשיו שנשאלת למעשה, טוב, מה שאני צריך לדעת, אני צריך לדעת למעשה איפה התקבל לי... לא, לא, לא. מה נח? זה הנח. כן. כן. ככה אני יודע לחשב את הזוויות, זה מה שאני יודע, אני יודע חוק שנל. ואז מה שאני יכול לחשב... לא, זה עולה, נכון, זה לא עולה למעלה. חכו רגע, שנייה, אני כבר גם... כן. מה שצריך להיות, כן, זה אמור להיות כאן קו, אוקיי? אנחנו אמורים לצייר כאן קו, והדבר הזה מתי שהוא יישבר ויחזור לכאן. בסדר? יחתוך כאן. בסדר, הנה. באמת השאלה היא, זה המרחק בדיוק כאן, שבו הקרן חזרה לאותו מקום. בדיוק כמו שעשיתי לה בדוגמה, כך אני אוכל, אני רוצה להשתמש במשוואה שהשתמשתי קודם. בשתיים. זה הנקודה ואומר, זה, אבל מה המרחק? זה, זה. זה מכאן. כן, זה. זה המרחק מהמשטח. איך אתה הולך למטה? צריך ללכת למטה, או כמעט למטה. מה? מה? לא יודע.
אני בכוונה מצייר, דקה, לא, רגע, אין עוד השעה עדיין, יש רק משטח אחד כרגע. אני עוד לא עשיתי את המשטח השני. Z, Z זה המרחק, אתם תראו מה שזה לא תלוי ב-Z. Z זה המרחק מהשפה הראשונה. אבל היא משמנה, אז מה, אני מקרבת שהיא כאילו... תמיד מקרב, אנחנו תמיד מקרב. אני רוצה להשתמש במשוואה, אני רוצה להשתמש במה שעשינו עבור, תשיבו את ההיגיון כזה, אני רוצה להשתמש במה שעשינו עבור המשטח הכדורי, שהיה משטח אחד, אני רוצה להשתמש בזה פעמיים, זה הרעיון. בסדר, מותר לי? הגיוני כן, או לא. מישהו מתנגד? מה? נכון, אני עושה את הדבר, עשיתי בעבור הזוויות. אבל עכשיו אני צריך להגדיר את המרחקים. בסדר? אז פה... כן. אז אם אני רוצה להשתמש במרחק הזה, מה אני צריך לעשות? אני צריך ללכת, והמשוואה שאני אקבל כאן, היא תהיה... מה עשיתי עם הדפים? לא יודע, מה שרציתי, כן. אני צריך להמשיך לרשום את זה, ומה שאני אקבל כאן, כן, זה שווה פשוט מאוד, ממשוואה מספר 2, זה יהיה שווה, כן, ל-N2 מינוס N1 חלקי R1. מאיפה הגעתי לזה? פשוט הצבתי ממשוואה מספר 2. כן. עכשיו אני רוצה לקחת את זה, וכמובן שיש פה בעיה, תמיד יש פה בעיה בדברים האלה שהסרטוט אף פעם לא יוצא ממש מדויק. בגלל זה אני שונא לסרטט את הסרטוטים האלה, אבל... אבל זה מה יש. מה? זה Z? Z? Z מוגדר מאוד טוב. זה המרחק שבו מתקבלת הדמות, בסדר? זה המרחק מהמשטח הראשון שבו מתקבלת הדמות. מוגדר מאוד טוב. כדי שאני אוכל להשתמש במשוואה מספר 2. כאילו אני מדמיינת שאין את הצד השני. בדיוק, שאין את הצד השני. וזה לא עכשיו... וכל הטעם הוא למה אני על ציר אחר? אתה יכול לעשות על ציר אחר, זה לא משנה איפה אתה עושה. לא, אבל זה מוגדר על הציר העליון. אבל זה מגביל. זה מה שעשינו בהתחלה. זה שהוא מגביל זה נכון, אבל זה לא אותו מרחק אם הייתי לוקח על המחיר. גם זה שתיים. זה וזה אותו מרחק, אותו דבר. זה וזה הם באותו, הם מקבילים אחד את השני. נכון, והמרחק כאן שווה כי, המרחק כאן שווה כי הרדיוס מאוד גדול. אז אתה אומר שכאילו זה... המרחק מאוד גדול ולכן אני יכול, זאת אומרת אני יכול לחשב אותו, אני יכלתי לצייר את זה גם מכאן, זה לא משנה. אז זה לא משנה אם הוא למעלה, כי זה יהיה אותו דבר. נכון, בגלל הרדיוס המאוד גדול. בסדר? תודה. בגלל הרדיוס שהוא מאוד גדול, אז זה לא משנה ולכן המרחקים האלה הם זהים לגמרי. בסדר. עכשיו, בפועל מה שקורה כאן, כן. עכשיו אני רוצה להשתמש בזה, אני אשתמש בזה שוב עבור המשטח השני. ועכשיו יש פה באמת משהו שצריך לעשות, הסרטוט הזה יכול להיות שהוא קצת עיוותי פה את הסרטוט, וזה תמיד קורה לי שאני מנסה לסרטט על הלוח, אני מקסימום אשים לכם את זה באתר, את הסרטוט המדויק. מה שקורה כאן, קורה כאן שצריך להפעיל את הדבר הזה, בסדר? עכשיו אם אתם זוכרים, Z1 כאן מתפקד כמרחק בין הנקודה לפני המשטח, ו-Z זה הנקודה אחרי המשטח, נכון? עכשיו, מה יקרה לי במשוואה השנייה? Z, בדיוק. בדיוק, ו-Z, הנקודה כאן, שמה שקורה כאן בפועל, שברוב המקרים האלה, מה שיקרה כאן זה Z, הוא יופיע, כן, Z מופיע, אם תסתכלו כאן לגבי המשטח הזה, איפה Z, באיזה צד Z מופיע? כן, הוא נמצא כאן למרחק הזה, אבל הוא מופיע בדיוק בצד ההפוך. בסדר? ולכן צריך לקחת אותו בסימן מינוס. מינוס N. כי הוא לא במקום של הדמות? כי הוא בצד השמאל של המשטח. כן. כן. נכון, כי הוא בצד שמאל של המשטח. כאילו יחד לקחת את המערכת הזאת, לפרק אותה, את זה לסובב לפה, לעשות את שניהם, לקחת אותו במינוס? כן. בדיוק. והסיבה היא שפשוט מופיע בצד ימין של המשטח. בסדר? ועוד הוא מופיע בצד הזה של המשטח, אני חייב לקחת אותו במינוס, כי זה ההסכם שלנו. התחשבנו בזה גם כשעשינו את החלק הקודם, אם Z1 ל-Z, Z1 הוא בצד שמאל של המשטח. אז תסתכלי על ההסכם. אז Z, העצם, האובייקט, העצם, חיובי אני לוקח אותו בצד שמאל,
והדמות, אני לוקח אותה חיובית עם בצד ימין. אז עכשיו אתה אומר שבעצם זה דמות, זה לא... זה עוד מעט תהיה דמות, נכון. זה לא עצם, נכון. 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 זה כביכול העצם עבור הגוף השני, אבל... בסדר? אז זה מינוס N2 חלקי Z, ועוד N1 חלקי Z2, שווה ל-N1 מינוס N2 חלקי R2. בסדר? מה? לא החלטנו, אני אמרתי. אין פה, זה לא החלטה דמוקרטית. זה לא הייתה החלטה דמוקרטית, אני לא מחליט. הסימנים אני לא מחליט. לא, לא הסימנים, אני דיברתי על זה. לא, הזה הוא תמיד המרחק. אפשר להראות שמתחת סימן... לא, הזה זה המרחק במשטח הזה, אבל הוא גם המרחק במשטח השני, כי ההדשה היא דקה. אוקיי, אז זה המרחק? זה המרחק במשטח הראשון, אבל זה גם המרחק במשטח השני, זה אותו דבר בדיוק. בסדר? כן, כי זה הדשה דקה. הם נמצאים באותו מקום. בסדר? הם נמצאים באותו מקום, ולכן זה אותו זד. הסיבה שהסימן הזה הפוך, הוא כעבור ההדשה השנייה, הוא נמצא בצד ימין, ולפי ההסכם שלנו צריך לקחת אותו בגלוס. המינוס הוא, הזד הוא באותו כאילו, הזד הוא אותו זד. בגלל שזה הדשה דקה. אם זה לא היה הדשה דקה, זה לא היה אותו זד. לא, ממש לא, לא. הוא המרחק, איפה פגע, איפה למעשה חצה חזרה, הקרן חצה את הקו המקביל לכאן. בסדר? כמו שהיה, כדי שאני אוכל להשתמש במשוואה הקודמת. אני רוצה להיות מסוגל להשתמש במשוואה הקודמת. כן. כאילו שירדה חזרה למטה. למעשה לצורך העניין, כן, זאת אומרת, אם יש כאן קו מקביל, זה בדיוק איפה חצה אותה. כן, היא מוחזרת מהמשטח, כן. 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 רגע, זה אמרו שאתה לא דגל הרדיוס? מה? שולט. זה אמרו שאתה לא דגל הרדיוס שהוא שולט. משתנה ממה? כאילו אמור לגדול, לקטון. זד קטן? ממה? לא, כאילו, יש הרדיוס, אתה יודע... בוא נדבר על זה אחר כך, אני רוצה לסיים. בסדר, כי יש פה פנדאי נגמר שיעור, בוא נדבר על זה אחר כך. אני לא יודע מה אתה רוצה לשאול, אבל... תראו, אז בשלב הזה מה שנשאר זה כמעט סיימנו כאן. אז אפשר טיפה, כמובן, מה שעכשיו נשאר לעשות זה להציב את המשוואה הזאת בתוך זאת, נכון? ובעזרת שתי המשוואות האלה אפשר לקבל משוואה אחת שמקשרת, בזה אנחנו נסיים, שהיא מקשרת בין שתי ה... בין הזד בכניסה לזד ביציאה. אז מה שמקבלים כאן, מקבלים כאן ש-N אחת חלקי Z2 שווה ל-N2 כפול N2 מינוס N1 חלקי N2 R1. סליחה, אין פה קו. מינוס N1 חלקי N2 חלקי Z1 פלוס N1 מינוס N2 חלקי R2. ושוב פעם עבור המקרה ש-N1 שווה 1 ו-N2 שווה ל-N. שנייה רגע, מה שאפשר לקבל כאן בסופו של היום עם אותם הגדרות אפשר לקבל משוואה מספר 8 ש-1 חלקי Z1 ועוד 1 חלקי Z2 שווה ל-1 חלקי F, כאשר F זה בדיוק אותו הגדרה שהייתה לנו קודם, בסדר? שזה גם כן משוואה, מי שלמד, שנייה, שמי שלמד אופטיקה בעבר אני מניח שראה אותה, בסדר? והיא נכונה כמובן רק כאשר נמצאים באוויר, נכון? אלא אם כן צריך להיות את F, אפשר לשאול את F, אבל זה המצב. ואנחנו נדבר אחרי זה באמת מה הסיפור פה, מה הקשר של זה לבין דמות, כי דמות זה אחד הדברים החשובים ביותר שיש לנו באופטיקה הגיאומטרית. למעשה אנחנו רוצים לחשב איפה תיווצר דמות. ומה שאומר, עם עצם, המשמעות של המשוואה הזאת היא באמת, זה אם יש לנו עצם בזד אחד, ואנחנו יודעים את המרחק מוקד של ההדשה, הדמות תיווצר ב-Z2, ואנחנו נדבר לא מעט בדיוק מה המשמעות של דמות באופטיקה גיאומטרית. בסדר? אני חושב שזהו, מי שרוצה לשאול אותי שאלות, בואו תשארו ואני אשאל לדבר.